אוקיי, מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו, זה בר שמה, מזדיין האשכנזי הזה. בחלון אתם רואים את האור? ואנחנו הולכים עכשיו לשיר לו סרנדות מתחת ל... עם חכי. יאללה, הנה אבי ועידו, ואנחנו מתחילים. לא שר. שרים? אוקיי, יום הולדת חגיגה נחמדת. יאללה. אוי שיט. שנייה רגע הפסקה. נו. אוקיי. יאללה. יום הולדת. יום הולדת יש רק פעם. זה לא מה ששמע. רק פעם בשנה. צ'ר! רק פעם. יאללה בוא נשאיר משהו. בוא למטה. תשאיר מהר, נו. יום הולדת, חגיגה נחמדת, מה נעים ומה נחמד, שכל בן וכל בת לא נולדו ביום אחד, רק ביום הולדת, רק ביום הולדת. נראה לי הוא ברח. יצאו כמה שכנים. שכנים בואו יאללה אחי, סיימת? עוד, נו. יאללה עוד, מה שאני חכו יום הולדת חגיגה נחמדת נחמדת שרנו? לא, נראה לי הוא ברח. יש לי חולשה לרקדנים. יש לי חולשה לרקדנים. יש לי חולשה לרקדנים. אני רוקדת בעצמי את הריקוד שלי. איפה אתה מותק? בר! למה אין יום הולדת? בחיפה! למה אין יום הולדת בחיפה? למה אין סרנדה מתחת לבית? ראית? זה הבדיחה שלי. מה, נהיית בן 16? 16 מלאו לנער. מה עוד היה מצחיק ששרנו? היה עוד משהו. כן, סתם, שכחנו. וואי, איזה מפגן, תציין את עצמי. מה אותי? היה עוד משהו. סתם חרים, אבל... בסבוסה די! נשבע שחשבתי על זה. נו, היה עוד משהו. בסבוסה עדיין, באז? היה משהו מצחיק אחי. ממש. בר זה בא. הבדיחה שלי או שלך? של אבי. אני תמיד מצחיק. אז מה עם הפעולה שרמוטה? אנחנו כבר הולכים. אתה מצלם? נו, נצלח. זהו, נצר? יום הולדת. נו, תשים משתי קולות. מי קולות? ישראלות הגיבורות, ישראלות הגיבור אין בכל דור יקום הגיבור גורל. הוא אשכנזי, הוא אשכנזי, הוא אשכנזי, אשכנזי, הוא אשכנזי. אוהב ביצים. יאללה, עוד משהו מצחיק אחי. את המנורה אחי. היה משהו ממש מצחיק. אני עומד ושר לכם היום אני עומד מוציא את נשמתי. משהו 16 שנה. היה מזין בן זונה. למה בן זונה? מלאו לנער 16 מלאו לנער הבלתי מנוצח. טיפש! עכשיו יהיה לנצח הוא לא תפגע את הכדור בבן
בראש, ראש הגלות, ילדות של החבר'ה זונות, כולה חמומי מוח. יש לי את כל הדברים שהבאתי לך. יאללה אחי. יאללה, מסיבמבה. קיצר, זה היה סרנדה לבר והיה כיף.